אוקיי, חברים, דירה מצוינת להשקעה בשיווק בלעדי של פסגות נכסים, דירת שלושה חדרים שגם ממוקמת באזור שממוקם ליד אזור מתפתח וחדש, ואני מיד מיד אגיע אליו, אוקיי? אנחנו נמצאים ברחוב קיבוץ גלויות בנהריה, דירה מצוינת להשקעה, חזיתית גם כמובן לכיוון הפארקים ולכיוון מגרש הכדורגל וגם כמובן לכיוון צפון והבנייה החדשה. יש לנו פה חלל מרכזי, ריצוף חדש, דירה שהיא משופצת חלקית, מזגנים חדשים. אפשר לראות כאן שהוא הסלון, בעצם זה סלון מוגדר, עם מפתח חלונות גם כן רחב, דרך החלל המרכזי, מזגן נעלי, וכמובן פינת אוכל שהיא פינת אוכל מוגדרת. כאן יש לנו נישה פתוחה של המטבח, מטבח גם כן בצבע לבן, מתאים בצורה מצוינת אל הריצוף, הדירה מתוחזקת, שמורה להפליא, ובאמת זה נראה מצוין. בנוסף לכך, הדירה מייצרת תשואה מאוד גבוהה למי שמחפש דירה להשקעה. שימו לב לחדרי השינה, גם כן חדרי השינה מסוידים, צבועים בצורה מצוינת. זה חדר שינה ראשון וחדר שינה, חדר הורים שני, גם כן. לכל חדר שינה יש חלון שצופה לכיוון צפון. צופה לכיוון צפון, מקלחת ושירותים. מקלחת מרכזית, שירותים וכמובן בנוסף לכך אנחנו עכשיו נשים לב שיש לנו כאן מיקום פנטסטי, גם כן מגרש הכדורגל מצד צפון, פארק ונגישות אל עבר האזור הצפוני של נהריה, זה גם כן קרוב לספרייה וניתן גם במרחק הליכה של פחות או יותר 10 דקות כבר גם להיות במרכז העיר. וכאן יש לנו בעצם אזור חדש שמתפתח ממש ליד, וזה הולך להשליך בצורה מאוד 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 משמעותית על מה שהולך לקרות כאן. המחיר הוא סופר אטרקטיבי, הכל דרך פסגות נכסים. חברים, דירת שלושה חדרים מצוינת, כ-72 מטר להשקעה במחיר סופר אטרקטיבי, מושכרת ומייצרת תשואה חודשית מדי חודש, הדירה מושכרת עד מאי בשנה הבאה. אתם מוזמנים ליצור איתי קשר בתיבת האינבוקס, חן בן חמו מפסגות נכסים, המספר הוא 0547-397-528, או לחפש אותנו בפייסבוק או באינסטגרם, פסגות אי-סטייט או פסגות נכסים, ואנחנו נשמח לתת שירות יסודי ומקצועי ורכישות טובות וחכמות. להתראות.